נורא כיף לנו להיות פה, אבל אנחנו חייבים לחזור לאולפן כדי לארגן את כל מה שיקרה בארבע היום בקריוקי, שבעצם לשמו התכנסנו בכלל מתחילת הפרויקט הזה בפייסבוק. רוצה להגיד לכם שמאוד מרגש להיות פה, מאוד כיף לנו איתכם. זה כיף לראות את המתנות, את האהבה ואת החגיגה הגדולה. זאת רק ההתחלה. עכשיו נשאיר אתכם עוד כמה שעות לסדר את הבית וכל מה שקיבלתם כאן. ואנחנו חוזרים לרדיו, נפגוש אתכם בארבע עם כל הצוות. אנחנו להגיד משהו, זה הזמן, אנחנו מצולמים כעת גם לפייסבוק, גם לערוץ המזרחי החדש 26 בקרוב. ומה, מי מתחיל? אין אני רוצה להודות לכל מי שנתן יד בדבר, כמובן לכל מי שתרם את הדברים האלו לפרויקט הגדול הזה. הפרויקט הזה זה היה מטורף, אני אומר לך, זה היה תקופה די ארוכה שנלחמנו ועשינו ואנשים הצטרפו וכל יום צירפתי עוד חבר ועוד בן אדם. אני אומר לך, חצי מחדרה רק פרגנו, אז תודה לניקולגי על הסלון היפה, לטרקלין חשמל, לספיר פרקטי, ולבטלה, וליעקובי, וללירון קר, ולמי שמצלמים אותנו עכשיו באולפנים המיוחדים שמלווים את הפרויקט הזה, למי שממגנט אותנו, גילי אספיר, להנהלת לב המדינה, לכולם, באמת לכולם, אני חושב שכל מי ולכל החברים שלנו בפייסבוק. גם החברים שלנו בפייסבוק, ולא לשכוח, הלב זה הלב של המדינה, לא יעזור. אז אם אתם עדיין לא הצטרפתם בפייסבוק, אז אליקו בעברית, ערב ים תיכוני, 91 FM, כל מה שחז, כל מה שקורה, כל הזמן, 24 שעות בפייסבוק, העמוד הרשמי שלנו, אליקו, ערב ים תיכוני, רדיו לב המדינה, 91 FM. אנחנו חוזרים אליכם עוד מעט בחפלה מאולפן חפלת הקריוקי. אביב, תסדרו את הבית, צלמו אותו, תצלמו לפני שנוציא, תצלמו אותו, תעלו את כל התמונות בפייסבוק, אנחנו נתראה ברדיו, באולפן. בוקר טוב. בוקר טוב, שטוב!